היי, אני לימור, מורה לחינוך גופני כבר 13 שנה, בבית ספר ברלב בפתח תקווה. אני מאוד אוהבת את העבודה שלי, אוהבת את הילדים, באה בשמחה בכל בוקר לבית הספר. ואני גם היזמית של תזוזו. כיום תלמידי בית הספר לומדים כשעה וחצי בשבוע חינוך גופני. אם נחבר לזה את העידן הטכנולוגי של היום, התמונה שתהיה מולנו היא למעשה תלמידים שיושבים רוב הזמן סטטים מול מסכים, לא יוצאים החוצה לשחק, מסביבם יש תזונה לקויה. כל זה למעשה בעצם מעלה את הסיכוי לתחלואות נוספות. לכן פיתחתי את תזוזו. תזוזו היא אפליקציה רב שנתית שמתעדת את נתוני התלמידים מכיתה ג' עד י' ב'. התלמיד למעשה מגיע לשיעורי חינוך גופני עם הסלולרי על הזרוע, מבצע את המבדק. בסוף המבדק ההישג שלו מוזן באופן אוטומטי לתוך המכשיר. בעצם כשהתלמיד מגיע לשיעור והוא מבצע הישג, ההישג שלו מוזן באופן אוטומטי למרחב אישי שלו, כך שבכל רגע נתון הוא יכול לגשת להישג שלו, לצפות בו, להשוות אותו בחלקים שונים של השנה, להשוות אותו מול תלמידים אחרים. הוא יכול להפעיל את האפליקציה גם בשעות אחרי צהריים, להמשיך ולהתאמן כך שיוכל לשפר ולקדם את עצמו. אני כמורה יכולה לעקוב אחרי כל תלמיד שלומד אצלי ולראות איפה הוא נמצא, לראות איך הוא היה בתחילת השנה, איך באמצע ואיך בסוף, ולהתאים לו את התוכנית אישית. כמו כן, באפליקציה שלי, ברגע שתלמיד מבצע את ההישג שלו, הוא רואה את ההישג שלו כפי שהוא. למשל, אם תלמיד רץ ריצת 2000, והריצת 2000 הוא רץ אותה ב9 דקות, זה מה שהוא יראה. להבדיל ממוצרים שקיימים היום בשוק, שהתלמיד כאשר הוא נכנס לתוך המרחב האישי שלו, הוא רואה את הביטוי של ההישג שלו בצורת ציון. תזוזו למעשה גורמת לתלמידים שגם ככה נמצאים מול הסלולרי, לקחת את הכלי הזה ולהפוך אותו למשהו אקטיבי, משהו שיתרום להם וישפיע עליהם ועל המצב הבריאותי שלהם כמבוגרים עתידיים בחברה שלנו. כמורה לחינוך גופני, אני כבר 13 שנה במערכת, ואני עדיין היום עובדת עם יומן ידדי, יומן שאני רוכשת אותו מדי שנה, שבו אני צריכה להזין בכל שנה מחדש 40 תלמידים כל כיתה. וביומן הזה אני למעשה מתעדת את הנוכחות של התלמידים, התלבושת שלהם, בכל הישג. עצם זה שהיומן נמצא רק אצלי, לתלמיד אין נגישות להישגים שלו, זה משהו שמאוד מאוד הפריע לי. כי כשאני רוצה להשפיע על ההיבט הגופני של הילד, אני חושבת שההישג צריך להיות אצלו, שצריך לקחת אחריות על ההישג שלו, כך שיוכל להשפיע ולשפר אותו. זה לא היה תמיד פשוט, הרבה ביקורות היו בדרך, של קיימים כבר מוצרים כאלה או דומים, מה לך ולהכניס את הטכנולוגיה לתוך החינוך הגופני, זה סתם מיותר. איתרתי איזשהו צורך משמעותי, וכשלאט לאט חשפתי אותו, הצלחתי לצרף קרוב ל-300 מורים שכרגע בשלב הזה המאוד הראשוני מוכנים ומצפים לקבל את הכלי הזה, כדי באמת לשנות המציאות שלהם.